גדול ויסקדש מי רבו יום דבו וריסאי לים נחמלכי סאי ועצמת בקונאי וקוראי משיחה אומי והם יודעים לרצות כלפי שמיא, דורש טוב לעמוי, מבקשים מהשמיים טוב על היהודים. אבא היה בבחינס סיפסה צדיק יאידין רוצוין, ידע לרצס לפייס לבקש לכהנה, מסר את נפשו על כלל ישראל, וידע להשרות שולם ואהבה בין כולם. זה היבחין האמיתי שנמצאים ביורצת שלו לדעת, זה העולם הבא, זה הצורה, אייזי בן עולם הבא, זה הצורה הזאת. השם יעזור שהזכיר שלו תעמוד לנו להמשיך בדרך שלו, שנהיה בני עולם הבא במושגים שלנו, בדרך הזאת. מה יהיה איתנו אחר כך, אנחנו לא יודעים ריבונו של עולם. אבל שנלך בדרך הזאת. אם מותר להגיד, אנחנו לא יודעים למדוד צדיקים. אבל אם מותר להגיד על אבא זכרונו לברוכה, הוא היה כמודכה היהידי, והיו צד זה באמת בסמיכס לפירים וביחד עם פירים, דוי רשתוב לעמוי, דו בשול מכל זרוי, אני אמרתי פעם ביו צד קודם. אשי אומר, רואי סיפונך וקראוי ספני אלוקים, ותרצייני. מה זה ותרצייני? לא לרצות, לא רצון מה שאנחנו אומרים, לרצות. צייני נקרא לפייס. אשי אומר, תרצייני זה לושם פיס. איפה מוצאים לושם פיס? אומר אשי, יש פוסק במשלה. סיפס צדיק יית אין רוצוין. יודים לרצויס ולפייס. רוצה נקרא לפייס, ככה אשי אומר בוישלך. לומדים את הרשי, לא יודעים. סיפס הצדיק יודע לרצס לפייס, אבל את מי לפייס? לא כתוב. אשי במשלה מפרש. הם יודעים לפייס בין היהודים, דוי בשולם לכל זרוי, בין יהודי ליהודי, והם יודעים לרצות כלפי שמיא, דוי רשתוב לעמוי, מבקשים מהשמיים טוב על היהודים. אבא היה בבחינס סיפסה צדיק יאידין רוצוין, ידע לרצס לפייס לבקש לכהנה, מסר את נפשו על כלל ישראל, וידע להשרות שולם ואהבה בין כולם. זה היבחין האמיתי שנמצאים ביורצת שלו לדעת, זה העולם הבא, זה הצורה, אייזי בן עולם הבא, זה הצורה הזאת. השם יעזור שהזכיר שלו תעמוד לנו להמשיך בדרך שלו, שנהיה בני עולם הבא במושגים שלנו, בדרך הזאת. מה יהיה איתנו אחר כך, אנחנו לא יודעים ריבונו של עולם. אבל שנלך בדרך הזאת. לכי בוי, כמו שתו בגמור מגיל, אייזי בן הבא, לכי, זה הדרך לכי בו, כי תאמיני וכי תאסמי לי, נלך בדרך הנכונה. זכיר שוי תוג מוליני.